פרק ל"ד. הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת אדוני, ונבוכדרצר מלך בבל, וכל חילו, וכל ממלכות ארץ ממשלת ידו, וכל העמים, נלחמים על ירושלים, ועל כל עריה לאמור. כה אמר אדוני אלוהי ישראל, הלוך ואמרת אל צדקיהו מלך יהודה, ואמרת אליו, כה אמר אדוני, הנני נותן את העיר הזאת ביד מלך בבל ושרפה באש. ואתה לא תמלט מידו, כי תפוס תתפס, ובידו תינתן, ועיניך את עיני מלך בבל תראנה, ופיהו את פיך ידבר, ובבל תבוא. אך שמע דבר אדוני צדקיהו מלך יהודה, כה אמר אדוני עליך, לא תמות בחרב, בשלום תמות, ובמשרפות אבותיך המלכים הראשונים אשר היו לפניך, כן ישרפו לך, והוי אדון יספדו לך, כי דבר אני דיברתי נאום אדוני. וידבר ירמיהו הנביא אל צדקיהו מלך יהודה את כל הדברים האלה בירושלים. וחיל מלך בבל נלחמים על ירושלים ועל כל ערי יהודה הנותרות, אל לכיש ואל עזקה, כי הנה נשארו בערי יהודה ערי מבצר. הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת אדוני, אחרי קירות המלך צדקיהו ברית את כל העם אשר בירושלים לקרוא להם דרור, לשלח איש את עבדו ואיש את שפחתו העברי והעברייה חופשים, לבלתי עבוד בם ביהודי אחיהו איש. וישמעו כל השרים וכל העם אשר באו בברית לשלח איש את עבדו ואיש את שפחתו חופשים, לבלתי עבוד בם עוד, וישמעו וישלחו. וישובו אחרי כן, וישיבו את העבדים ואת השפחות אשר שלחו חופשים, ויכבשום לעבדים ולשפחות. ויהי דבר אדוני אל ירמיהו מאת אדוני לאמור, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אנוכי כרתתי ברית את אבותיכם, ביום הוציאי אותם מארץ מצרים, מבית עבדים לאמור, מקץ 7 שנים תשלחו איש את אחיו העברי אשר יימכר לך, ועבדך 6 שנים, ושלחתו חופשי מעמך, ולא שמעו אבותיכם אלי, ולא הטו את אוזנם. ותשובו אתם היום, ותעשו את הישר בעיני, לקרוא דרור איש לרעהו, ותכרתו ברית לפני, בבית אשר נקרא שמי עליו. ותשובו ותחללו את שמי, ותשיבו איש את עבדו ואיש את שפחתו, אשר שלחתם חופשים לנפשם, ותכבשו אותם להיות לכם לעבדים ולשפחות. לכן כה אמר אדוני, אתם לא שמעתם אלי לקרוא דרור איש לאחיו ואיש לרעהו. הנני קורא לכם דרור נאום אדוני, אל החרב, אל הדבר ואל הרעב, ונתתי אתכם לזעבה לכל ממלכות הארץ. ונתתי את האנשים העוברים את בריתי, אשר לא הקימו את דברי הברית, אשר כרתו לפניי, העגל אשר כרתו לשניים, ויעברו בין בית הרב. שרי יהודה ושרי ירושלים, הסריסים והכהנים, וכל עם הארץ, העוברים בין ביתרי העגל. ונתתי אותם ביד אויביהם, וביד מבקשי נפשם, והייתה נבלתם למאכל, לעוף השמיים ולבהמת הארץ.
ואת צדקיהו מלך יהודה, ואת שריו אתן ביד אויביהם, וביד מבקשי נפשם, וביד חיל מלך בבל, העולים מעליכם. הנני מצווה נאום אדוני, והשיבותים אל העיר הזאת, ונלחמו עליה, ולכדוה, ושרפוה באש, ואת ערי יהודה אתן שממה מעין יושב.